שלום לכולם, זאב מעיין, ויש לי בלוג שבו אני מסביר איך מוציאים דרכון פורטוגלי בלי עורך דין. ובסרטון הזה אני אסביר לכם, אני אספר לכם על שבעת הטעויות הנפוצות ביותר שאני נתקל בהם כשאנשים מוצאים לבד, או גם עם עורך דין, אבל בעיקר אם מוצאים לבד. לפני זה אני אקדים ואומר שאני מתעסק עם העניינים האלה של דרכונים כבר לא מעט זמן, ויש טעויות שחוזרות שוב ושוב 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 ומפילות תיקים, וצריך להבין שכשעושים דרכון פורטוגזי אז חייבים להיות מאוד מדויקים. אז בואו נתחיל. אז הטעות הנפוצה הראשונה היא שאנשים לא מבינים שהבנייה של התיק היא תהליך שמתחלק לכמה תהליכים. התהליך הראשון הוא מול הקהילה היהודית, התהליך השני הוא מול השגרירות, התהליך השלישי הוא בתרגום, והתהליך הרביעי הוא בהגשה, והתהליכים האלה הם לא חופפים אחד לשני. כלומר, התיק הסופי מורכב בסופו של דבר מאישור של הקהילה היהודית שהוא ניתן, ויש תהליך מול הקהילה היהודית. מול השגרירות צריך לעשות עימות דרכון, חתימה וחתימה לטבלת כניסות יציאות. תרגום, צריך לתרגם תעודת לידה ויושר, ובסוף יש את התהליך של ההגשה. הרבה מאוד אנשים חושבים שהם בעצם מתנהלים מול הקהילה, והקהילה היא הממשלה. או שהם שולחים לקהילה את כל המסמכים, ושם זה נגמר, שזה, האחריות שלהם נפסקת שם. אז לא, חשוב להבין שאלה תהליכים מקבילים. עוד דבר, דרך אגב, שהרבה אנשים חושבים, זה שהם צריכים להגיע, נגיד, לשגרירות, עם כל הדברים, עם האישור קהילה וכן הלאה. לא, כל תהליך עומד בפני עצמו, וכל תהליך בעצם מתעסקים עם המסמכים של אותו תהליך. רק בסוף בסוף, כשכל המסמכים קיימים, רק אז מגישים את הכל ביחד. אז זה הטעות הראשונה. והטעות השנייה היא שהרבה מאוד אנשים, בגלל שהם חושבים שזה אותו תהליך, אז הם לא מזינים בצורה נכונה את הפרטים. חשוב מאוד להבין שצריך לשמור על קוהרנטיות באופן שבו מזינים את הפרטים. בואו אני אראה לכם דוגמה. נגיד בן אדם השיג אישור מהקהילה היהודית, והקהילה היהודית בסופו של דבר שולחת לו את המסמך הזה ואומרים לו, תמלא פה את המסמך וורד, ואנחנו נשלח לך אישור סופי בעקבות המסמך וורד הזה. הקהילה בעצם העתיקה את הפרטים שנשאבים מפה, ומדביקים את זה אצלם בתוך המסמך הסופי שהם שולחים. עכשיו, בדרך לכאן, בדרך להשיג את האישור הזה, אנחנו שלחנו לקהילה תמציות רישום אוכלוסין ותעודות זהות וכן הלאה, וזה מבלבל המון אנשים. הם לא מבינים שהתיק הסופי מורכב בסופו של דבר מהתעודת לידה שלהם והצילום דרכון שלהם, וזה שתי המקומות היחידים שבהם השם שלהם והשם של ההורים שלהם מופיעים. ולכן הם למשל ממלאים פה בשם של האמא, הם ממלאים למשל את השם של האמא לפי איך שהשם של האמא למשל מופיע אצלה בדרכון, ולא מבינים שבעצם לפעמים קורה שאצל האמא בדרכון השם שלה כתוב בצורה שונה מאיך שכתוב אצלי בתעודת לידה. אבל מכיוון שמדובר בתיק שלי, אז הכל חייב להיות קוהרנטי עם התעודת לידה שלי ועם הדרכון שלי, ולא לערבב בין הדברים, בין מסמכים של אמא לבין המסמכים שלי. קורה הרבה, נגיד, עם משפחות גדולות, שיש 10 אנשים, ואצל בן אדם אחד כתוב את השם, נגיד, אזולאי בצורה אחת בתעודת לידה שלו, ואצל אבא שלו, שגם הוציא דרכון, כתוב אזולאי בצורה שנייה, ואז הוא כותב אזולאי, כמו שכתוב אצל אבא, כי ככה הוא רגיל, ודופק לעצמו את כל התיק בעצם. כי מה שהוא יקבל בסוף מהקהילה היהודית, זה מסמך שכתוב אזולאי בצורה שונה, מאיך שכתוב אצלו בדרכון ובתעודת לידה, ואז הכל נהרס, כל התיק הלך. לא הלך, אבל נדפק, מה שנקרא. זה כמו מגדל קלפים. אז יש את העניין הזה, יש את העניין מסמך בקשה, גם פה חשוב לשמור על קוהרנטיות. בואו נסתכל רגע על המסמך בקשה. זה המסמך בקשה. אנשים, הרבה אנשים, כותבים את השם שלהם גם כמו שהם רגילים, ולא כמו שכתוב אצלם בדרכון, ולכן גם זה יכול להפיל את התיק. הדבר השלישי, הוא בתעודת יושר. כשאנשים מזמינים תעודת יושר מהמשטרה, הנה המקום שבו מזמינים תעודת יושר במשטרה, יש מקום שצריך להזין את הפרטים האישיים בלועזית. הרבה אנשים מזינים את הפרטים שלהם בצורה לא נכונה, ולא כמו שכתוב אצלם בדרכון, ולכן גם זה יכול להפיל להם את התיק, וחבל. הדבר הרביעי, זה שאנשים לא מגשרים על הפער עם השם משתנה. למה אני מתכוון פה? אני מתכוון בעצם, יש הרבה אנשים שמשנים את השם בישראל, בפורטוגל זה לא כל כך נפוץ, אבל בישראל זה נורא נפוץ. ואז, אם יש מצב שהתעודת לידה שלי כתוב משהו אחד, ובדרכון הנוכחי שלי כתוב משהו אחר, אנחנו חייבים לגשר על הפער הזה. על הפער הזה אפשר לגשר בשתי דרכים טובות. הדרך הראשונה, הטובה ביותר,
זה באמצעות מסמך שנקרא תעודה המידע על בחירת שם. זה מסמך של דף אחד, ובעצם הוא אומר, היית כך וכך בתעודת לידה, היום אני כך בדרכון, והנה השתנה לי השם באמצע. וזה הוכחה טובה, זה גם דף אחד, ולכן זו לתרגם אותו. אם מישהו שינה את השם יותר מפעם אחת, אז בתמצית רישום אוכלוסין המורחבת של אותו אדם, יהיה את כל הרצף של השינוי שמות. אז זה בהקשר הזה, הרבה אנשים מגישים תיקים לפורטוגל, שבתעודת לידה כתוב להם משהו אחד, בדרכון כתוב להם משהו אחר, ואז הפקיד הפורטוגזי לא מבין איך השתנה השם, ואיך זה לא הגיוני שאולי זה בעצם לא אותו בן אדם. אז זה בעיה נוספת. הבעיה השלישית היא חוסר סינכרון במסמכים, שזה בעיה מאוד נפוצה, מבלבלת המון אנשים. קודם כל צריך להבין שהתעודת לידה חייבת להיות בתוקף של חצי שנה כשהתיק מוגש. כלומר, הרבה אנשים משתמשים בתעודת לידה שהם הביאו מגיל לידה שלהם, שהם קיבלו מאמא ואבא, וזה לא מספיק טוב, חייבים תעודת לידה חדשה. הדבר השני, התעודת יושר, שזה נראה לי הבעיה הכי נפוצה בכל הסיפור הזה. אנשים מזמינים תעודת יושר בתחילת התהליך, ואז כשהם מגיעים לסוף התהליך, הם כבר חנוקים בזמן, הם בלחץ שעוד שנייה פג תוקף התעודת יושר שלהם, ולכן צריך לדעת מתי להזמין את התעודת יושר. והזמן להזמין את התעודת יושר, זה או כשאנחנו יודעים מתי התור שלנו בשגרירות, כלומר, אם התור בשגרירות הוא בראשון ליולי, אז אני צריך להזמין את תעודת יושר בראשון ליוני. כלומר, בדיוק חודש לפני. כי לוקח לחודש להגיע, ואז יהיה לי חודשיים להתעסק עם הדברים, ולא להזמין את זה מוקדם מדי, נורא חשוב. וגם כן, אנשים מזמינים תור לשגרירות מוקדם, או בעיקר מאוחר מדי. זה קורה מאוד המון המון, שאנשים בונים את התיק, אומרים לעצמם, אני אעשה את זה שלב שלב, לאט לאט, ומקבלים אישור מהקהילה היהודית, משלמים לקהילה, מחכים חודש, מגיע אישור קהילה. הולכים, מזמינים תעודת יושר, אוספים אותה מהשגרירות, מחתימים אותה לאפוסטיל, ואז הם אומרים, אוקיי, עכשיו נזמין תור לשגרירות, ונותנים להם תור לעוד 3 חודשים, 4 חודשים, חודשיים, וזה גם מבאס, וגם יכול לדפוק את התיק, בדיוק מהסיבה של 3 חודשים שאמרתי פה, והסיבה של 0.5 שנה שאמרתי פה. אז צריך מראש לקבוע תור לשגרירות, בתקופות שבהם נותנים תורות לעוד 4 חודשים לקבוע מהר, ובתקופות שהם קובעים תור מהר יותר, אז קיצור, הבנתם אותי בקיצור. ואיך יודעים מהתקופה? שולחים להם מייל פשוט, ואומרים מתי התור הקרוב ביותר שלכם, והם אומרים לכם, אז ככה תדעו. והבעיה הרביעית היא ההנחה שהפקיד בממשלה הפורטוגזי מסתכל על כל המשפחה כיחידה אחת. זה גם משהו שאנשים לא מבינים. הרבה מאוד משפחות מניחות שאם אני ואחים שלי בונים את התיק ביחד, ומגישים את התיק באותו זמן, אז הפקיד יתייחס אלינו כאל משפחה. וזה לא נכון. כל תיק נבדק בפני עצמו. כל תיק נשקל בפני עצמו, ולפעמים פקיד אחד יקבל תיק של אח אחד, פקיד אחר יקבל תיק של אח אחר, ושתי אחים האלה יקבלו אזרחות בסוף בפערים של חודשים אחד מהשני. אז זה קטע מאוד מאוד חשוב. זה גם מביא להמון שאלות כמו, אם אמא שלי קיבלה, אז אני זכאי אוטומטי, או אם אח שלי קיבל, אז יהיה לי יותר קל לקבל, אז כל העניין הזה בגדול לא כל כך. כלומר, זה לא משמעותי כל כך. זה כן משמעותי מול הקהילה היהודית, אם אח שלך קיבל, אז אתה תקבל יותר בקלות, אבל מבחינת הפקיד בממשלה, כל תיק עומד בפני עצמו. דרך אגב, זה גם מחזיר אותי לבעיה הנפוצה ביותר שדיברתי פה, זו, הבעיה הזאת, הזנה לא נכונה של הפרטים אישיים, בגלל שאנשים חושבים שהתיקים הם ביחד, בעצם הכל ביחד, אז הם מזינים את המסמך הזה בצורה זוהה לכל האחים, במקום להסתכל על כל אחד בפני עצמו, על התעודת לידה שלו בפני עצמו. יש המון אנשים שבתעודת לידה שלהם כתוב אזולאי בצורה אחת, ואצל אח שלהם כתוב אזולאי בצורה שנייה, ולכן כל אחד חייבים למלא את המסמכים כפי שאצלו כתוב בתעודת לידה, וכפי שאצלו כתוב בדרכון. אז זאת הבעיה באמת מאוד נפוצה. והבעיה הנוספת זה שתי סוגים של אנשים שאני אתקל בהם. אני מאוד שמח לדבר על זה. יש אנשים שהם פדנטים בצורה מוגזמת, מאוד מוגזמת אפשר להגיד. אנשים ששואלים שאלות כמו להדפיס שחור לבן או צבעוני, אז התשובה היא כמובן שירות טוב. פשוט צריך שירו טוב מאוד, או לשלוח לקהילה את הכל, או לא הכל, או לשלוח את זה ולא את ההוא. בקיצור, לשלוח את הכל. בכל דבר שיש לכם, כמו שאומרים בצבא, אם יש ספק, אז אין ספק. ולא צריך להיות פדנטים יותר מדי, כי הרבה אנשים גומרים את כל האנרגיה שלהם על אקסטרה פדנטיות בהתחלה,
ואז הם מאבדים את הפדנטיות במקומות שחשובים, וזה חבל. וזה מוביל אותי באמת לאותה נקודה, לסעיף השני שלה, שאנשים שהם לא מספיק פדנטים, אנשים שאומרים מה שנקרא אנחנו נסתדר, למשל ממלאים את המסמך בקשה באמצעות גוגל טרנסלייט, וזה בעייתי מאוד, כי זה מאוד לא מוצא חן בעיני הפקיד הפורטוגזי, או אנשים ששולחים את התיק שלהם בסוף סתם בדואר רגיל, והתיק עלול ללכת לאיבוד להם בנבחי הבירוקרטיה הפורטוגזית, במקום להגיש את זה בעצמם או לשלוח מישהו שיגיש בשבילם, או סתם תפיסה כללית שהפורטוגזים הם כמו הישראלים, שהם צריכים לענות נורא מהר, ושהם צריכים, אפשר להתקמבן איתם על כל מיני דברים. אז זה מסתבר, ככל שאני לומד את העניין הזה יותר, אני מבין שהפורטוגזים הם לא ככה. הם יותר פדנטים מאיתנו, וקשה להם קצת עם בירוקרטיה. צריך לסדר להם את הכל עד כמה שניתן, לא לבלבל אותם. הקהילה היהודית מתבלבלת מאוד בקלות. אם מתחילים לשאול אותם שאלות מוזרות, הם לא מבינים. אם מתחילים לשאול אותם, קיבלתם, לא קיבלתם, קיבלתם, לא קיבלתם, הם לא מבינים מה רוצים מהם. אותו דבר עם הפקיד הפורטוגזי, חשוב שהכל יהיה מסודר, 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 ובהיר, בהיר, בהיר, כדי שיהיה לו הכי קל שהוא יכול להבין מה אנחנו רוצים ממנו. גם כשאנחנו מתקשרים איתם במיילים, ובקיצור, בכל ההיבטים האלה, וגם כתבתי פה עניין של אנשים שמגישים את התיק, שולחים את חבר שלהם, ואז חבר שלהם טס עד לליסבון, והם לא מקבלים אותה, את ההגשה שלו, כי יש בעיה קטנה ביפוי כוח. קיצור, כל מיני כאלה דברים שאנחנו כישראלים אומרים, בסדר, כאילו, נדבר עם הפקיד, והוא יבין את המצב שטסתי מישראל, והוא כאילו יעשה לי טובה, הוא יקמבן אותי, אז לא, בפורטוגל זה לא עובד, העניין הזה. ונקודה שש, אנשים, הרבה אנשים מזינים את הטבלת כניסות יציאות בצורה לא טובה או לא מדויקת. בואו נסתכל רגע על הטבלת כניסות יציאות. בואו נמצא את הרגע, נשלוף את הרגע מהבלוג שלי. רגע אחד. איפה? הנה היא נמצאת פה. אז, בואי, פתח הוורד. הטבלת כניסות יציאות היא טבלה חשובה. היא לא מסמך נדרש, אבל היא חשובה, כי היא עוזרת לפקיד הפורטוגזי להבין את התיק, להבין את הדרכון שלנו, וזה חשוב לו מאוד. ואם יש לנו תאריכים שהם גבולים, נגיד היינו בארצות הברית חודשיים, הוא עלול לעשות פדיחה אם לא נעשה לו את זה מסודר ונכון, ועוד יבקש מאיתנו תעודת יושר, ואנחנו נדפק מזה. אז הרבה אנשים לא מזינים נכון, לא את השם של המדינה, הם כותבים באנגלית, או שהם כותבים בכתב יד. באופן כללי, כל התיק, הרבה אנשים כותבים בכתב יד, וזה טעות. כל התיק צריך להיות מודפס, הכל, כולל המסמך בקשה, הכל, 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 הכל צריך להיות מודפס. ואו שהם מזינים רק תאריך כניסה, בלי תאריך יציאה, כי לא מופיע להם הדרכון, אז חייבים להזין גם כניסה וגם יציאה, גם אם לא מופיע לכם הדרכון, אתם תזינו את התאריך יציאה מאותה מדינה, או שאנשים מבלבלים את הפקיד עם מספרי עמודים, לא נכונים, וזה גם מעצבן את הפקיד, ומבלבל אותו. זה גם מחזיר אותנו לנקודה הקודמת שאמרתי, שהפקיד הפורטוגזי נוטה לבלבול, וחייבים לעזור לו, שהכל יהיה בהיר, הכל יהיה בהיר ופשוט, ואז הוא גם יזרום אתכם וימפסות עליכם. והנקודה האחרונה, שהיא חשובה לי במיוחד, היא שהרבה מאוד אנשים, מה שנקרא זורקים זין על המכתב לקהילה היהודית. הקהילה היהודית יש לה אינטרס לאשר, והרבה אנשים לא משקיעים מספיק במכתב לקהילה היהודית, במכתב הגניאולוגי, ואז אם יהיה ביקורת על התיק שלהם, בוועדה המייעצת, מה שנקרא ועדה שהיא מטעם הממשלה, לא מטעם הקהילה, התיק שלהם ייפול. אנשים שכותבים מכתבים מאוד מאוד קצרים, או רק מצרפים מסמכים, או כותבים איזה משפט יחיד על תמיד ידעתי שאני מגורש ספרד, ואז הם עלולים ליפול. עכשיו, צריך להבין שכל התהליך הזה של דרכון פורטוגזי הוא ממש בחיתוליו. התחלנו ב-2015, עכשיו אני, נכון להיום, אני ב-9/7/2018, אני בטוח שחלק מכם יראו את הסרטון הזה גם ב-2019, וצריך להבין שהתהליך הזה הוא בהתפתחות, הם מתכווננים ועושים פיינטיונינג כל הזמן, ואני בטוח שככל שהזמן עובר, הם יותר ויותר ישימו לב למה הקהילה אישרה, ומה שלחתם לקהילה. וזה בגלל שהם בסופו של דבר, מי שמחליט אם אתם מקבלים דרכון או לא, זה הקהילה היהודית. ואני בטוח שהממשלה הפורטוגזית, עם הזמן, לאט לאט תקשיח את העניינים האלה, וגם אנחנו רואים את ההקשחה הזאת,
דרך עץ משפחה שהם יתחילו לבקש וכל מיני כאלה דברים. אז חשוב מאוד שאתם תיקחו משנה זהירות ותשקיעו עד כמה שאתם יכולים במכתב לקהילה, ואני הסברתי בסרטונים קודמים וגם בבלוג שלי מה צריך להופיע במכתב לקהילה. אתם צריכים לקחת את זה הכי ברצינות שאפשר, כדי שלא יהיה מצב שהתיק שלכם בסופו שמגיע לישורת האחרונה, עולה לוועדה מייעצת לביקורת ונופל, בגלל שאומרים לכם משהו כמו, אוקיי, הוכחת שאתה ממרוקו, אבל לא הוכחת שאתה מגוע ספרד או פורטוגל. אז בקיצור, הבנתם מה אני אומר? אלה שבעת הטעויות הנפוצות ביותר שאני אתקל בהם שוב ושוב ושוב ושוב. גם שמעתם קצת את, נראה לי את התסכול על הקול שלי בזמן שאני מדבר. אז חברים, תעזרו מה שנקרא בטיפים האלה. אין בן אדם חכם יותר מבן אדם שעושה שימוש בניסיון של אחרים. אז אני משתדל לתת לכם כמה שיותר מניסיון שלי. וזה הכל, אם יש לכם משהו להוסיף, אני אשמח כמובן לשמוע על עוד בעיות נפוצות. וזה הכל.